אני רוצה לומר, זה לא קורה במקרה כל הדברים הללו. זה שחייל יהודי הרג שתי קצינים יהודים. זה אסון נורא. אסון נורא. ליבי כואב ושותה דם עם המשפחות. אבל אני רק רוצה שנדע שזה לא במקרה. זה הכל מעט הבורא. והבורא עושה את זה בכדי להראות לנו שאנחנו חיים כאן בחברה ישראלית שיהודים מתקפים יהודים. אנחנו רואים את זה בכנסת, בממשלה, איך שיום יום יהודים מתקפים יהודים. יהודים שוללים יהודים. הכפשות, אלימות, לשון הרע, הוצאת דיבה, עורפים ראשים יום יום. ומשם זה עובר לכל המערכות כולם. כולם נגד כולם. כל אחד בטוח שהצדק איתו, ויש לו את כל הזכות לערוף את ראשו של זולתו. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו מול הפנים שלנו, הנה תראו, זה הצורה שלכם. זאת אומרת, אנחנו בעצמנו אחראים לאסון הנורא הזה, שחייל יהודי הורג שתי קצינים יהודים. זה לא איזה מקרה, איזה טעות מצערת. אין טעויות ואין מקרים, אלא האטמוספירה החברתית הכללית שיש בעם ישראל היום היא זאת שמביאה לתרחישים כאלו. והקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו יוזם את התרחישים האלה בכדי להראות לנו את הצורה שלנו. ולכן אנחנו צריכים לחזור בתשובה כולנו, להפסיק להכות את אלה שמסביבנו. יהודי מכה יהודי, בתוך המשפחה, בתוך בתי הכנסת, בעבודה, בצבא, יהודי הורג יהודי. ואנחנו צריכים להפסיק עם זה. אם אנחנו רוצים שתאונות כאלה לא תקרנה עוד חס ושלום, שחס ושלום בנים ובנות שלנו יהיו מעורבים בכאלה דברים, אנחנו צריכים להבין אחת ולתמיד שאין מקרים. המדיות השונות, הטלוויזיה, החברה החילונית מציגה את הכל כמקרה. קרה טעות, טעות מצערת. טעות מצערת. אבל זו הסתכלות חילונית, לא חכמה. כי אם זה טעות מצערת, זה פותר אותנו מעשיית ביקורת על עצמנו. אנחנו בסדר. ושם ממול קראה, הראה טעות מצערת. זה לא נוגע לנו. אבל זה לא נכון. חכמים אומרים, אין פורענות באה לעולם, אלא בשביל ישראל. גם הצונמי שהתרחש לפני יממה באוסטרליה, גם זה לא במקרה. אנחנו צריכים לדעת שזה בגללנו. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים יותר ויותר לשפר את עצמנו. זוהי קריאה. קריאה אלינו. וכל זמן שלא נשים לב לקריאות שהבורא קורא לנו, אז חס ושלום הדברים יכולים להיות יותר ויותר חמורים. אם תלכו איתי בקרי, אלך איתכם בחמת קרי. כלומר, אם תגידו שזה מקרה, אז אני יוסיף לכם עוד כמה וכמה מקרים מאוד מאוד טראומטיים. אני חושב
קודם כל, שנגמר הזמן, נגמר לנו הזמן, המצב בוער. אם חס ושלום, אמא רואה שהבן והבת שלה מדרדר למחלות, לסמים, אז האם היא תדבר איתם בדרך יפה ולא תנסה בכל הדרכים לעצור את ההידרדרות שלהם? האם יש לנו זמן להתייפיפות? זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו צריכים לדעת שכולנו חלקים של נשמה אחת. כל ישראל ערבים זה לזה. אם כן, המטרה של השיעורים שלי זה לא לעשות ביקורת על האנשים שממול, אלא על עצמי. לדעת שיש לי חלק בכל האסונות הללו ובכל הרשע הזה. כל אחד צריך לדעת שיש לו חלק בזה ולתקן את עצמו. זאת האמת. אסור לטמון את הראש בחול. וידיעת האמת יש בה מתיקות ויש בה אור, יש בה אופטימיות ויש בה שמחה. כי כשאדם יודע את המחלה, אז אפשר לנסות לתקן. אבל כשאדם לא יודע את המחלה, אלא מנסה לשכנע את עצמו שהכל בסדר, ומסביב יהום הסער, ואלימות נגד בנות ונשים, בכל מקום, בבתי חולים, בכל מקום, באוניברסיטאות, בצבא, במקומות עבודה, בבתי משפט, העסק קורס.